שלום לכולם. לאחר קריאת ים סוף וקודם שירת הים, התורה מספרת לנו על בני ישראל, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. שואל הר"ן שאלה מאוד מאוד מעניינת. רק עכשיו? זה הרגע שבו עם ישראל באמת האמין בהשם? איפה הוא היה קודם? הרי הם ראו את 10 המכות. חרטומי מצרים כבר הבינו במכת קינים ואמרו, אצבע אלוקים מי. גם עם ישראל ראה את כל המכות האלה. מה קרה עכשיו? מה התחדש בקריאת ים סוף, שאז התורה אומרת לנו שבני ישראל באמת הגיעו לאמונה שלמה בהשם? לפני שנענה על השאלה הזאת, בעזרת השם, אפשר להוסיף עוד 2 שאלות נוספות. עם ישראל קיבל הבטחה שברגע שהוא יצא ממצרים, הוא יצא ממנו ברכוש גדול. אבל אנחנו רואים שההבטחה הזאת לא התקיימה בדרך כל כך מכובדת וראויה אולי כמו שהיינו רוצים, אלא יותר בדרך של רמאות. בני ישראל הולכים לעם המצרי, הולכים למצרים ובעצם מבקשים ממנו שישאיל להם את הכלים. וישאלו איש מאת רעהו. בני ישראל כבר ידעו שהם לא עתידים להשיב להם את הכלים. אז למה זה התקיים בצורה כזאת? למה ההבטחה לא התקיימה בדרך ראויה יותר? אפשר לשאול את אותו דבר גם על משה רבנו, שהוא הולך לפרעה ומבקש את השחרור של בני ישראל. הוא אומר לו, נלכה נא דרך 3 ימים במדבר ונזבחה להשם אלוקינו. תן לנו ללכת כמה ימים למדבר, נזבח, נחזור. למה זה בצורה כזאת? משה יכול לבוא ולהגיד בצורה ישירה יותר. אתה רשע, אתה מעביד את בני ישראל בפרך, תן לעם שלי ללכת. Let my people go. נחזור רגע לשאלה הראשונה ששאל הר"ן, למה רק עכשיו כתוב ויאמינו בהשם? ובאמת לר"ן יש הסבר נפלא שיענה על כל השאלות ששאלנו. הר"ן מסביר שהשאלות האלה הטרידו גם את עם ישראל בעצמו. גם עם ישראל לא הבין למה הדברים מתנהלים בצורה כזאת של אחיזת עיניים, של רמאות, למה משה לא הולך לפרעה ומדבר איתו בצורה ישירה יותר. אבל הרגע שבו עם ישראל הבין הכל, וכל הקושיות שלו נפטרו, היה אז בקריאת ים סוף. עם ישראל הבין שאם השם היה אומר לפרעה שעם ישראל יוצא לצמיתות, פרעה לא היה רודף אחריהם. אלא מה? נאמר לפרעה שעם ישראל יוצא לזמן קצר, עם ישראל לא חזר אחרי זמן קצר, וזה גרם לפרעה לצאת ולרדוף אותו, הוא הרגיש שרימו אותו, אז הוא הלך לרדוף אחרי בני ישראל. אותו דבר לגבי המצריים. נאמר לעם המצרי שהכלים נלקחים רק בהשאלה, אבל הם ראו שעם ישראל לא חזרו, הם הרגישו שרימו אותם, ואז גם הם הצטרפו למרדף אחרי בני ישראל לקבל בחזרה את הכלים שלהם. ובעצם כל המטרה הייתה לגרום למצרים לרדוף אחרי עם ישראל, כדי שבסופו של דבר יהיה אפשר להטביע אותם בים סוף. לכן רק אחרי קריאת ים סוף, עם ישראל באמת הבין את דרכי ההשגחה של השם. רק אז הוא באמת האמין בהשם, והגיע לדרגה כזאת של אמונה שלא הייתה לו לפני כן. גם לפני כן עם ישראל ראה הרבה ניסים, אבל הוא עוד לא הבין את התהליכים הנסתרים, את הדרך שבו הקדוש ברוך הוא משגיח על עמו, ולפעמים יד השם נסתרת בתוך המציאות, ואת הדברים האלה הוא הבין רק בקריאת ים סוף. הרב צבי רימון, בהגדה שלו לפסח, אומר שהדברים האלה צריכים ללמד אותנו לקח חשוב, גם בדור שלנו, גם ביחס לגאולה העתידה שלנו, שהשלבים של הגאולה, השלבים שהקדוש ברוך הוא גואל את עמו, כוללים גם כאלה שלבים שאנחנו לא בדיוק נבין למה זה קורה, איך זה מתרחש. אבל באמת, הכל זה חלק מיד השם. הכל זה חלק משלבי הגאולה של עם ישראל. אני חושב שבטח ובטח הדברים נכונים ביחס לדור שלנו, ביחס לתקופה שלנו. הוא כבר תקופה ארוכה במלחמה שהתחילה בצורה מאוד מאוד קשה. איזה עם ישראל התגבר כארי וקם על אויביו, ויחד עם כל העבדות הקשות, עם ישראל וצה"ל בהשגחת השם הגיעו להישגים שאי אפשר בכלל, קשה להסביר ככה בזמן הקצר הזה, בכל החזיתות, בעזה, בלבנון, בסוריה.
המון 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 ניסים, באמת ראוי לומר שירה. והנה פתאום אנחנו מגיעים לשלב של עסקה עם השטן, שעם השמחה על כל חטוף וחטופה שיוצאים, ברוך השם, יש גם מחיר מאוד מאוד כבד שעם ישראל משלם, ואנחנו אומרים, אנחנו לא מבינים מה קורה פה. ומהשיעור שלנו, מהדברים האלה, אנחנו רואים שבאמת הכל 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 זה יד השם, וגם מה שלא מובן לנו, גם זה חלק מהתוכנית האלוקית, גם זה עוד שלב בדרך לגאולה השלמה, בעזרת השם. שבת שלום.